בוקר טוב לכולם, יום שישי, ה-31 לשביעי, השעה עכשיו 7:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית. סרפינג ישראל 4K בחסות, דורון ענק הביטוח, חיסכון עד 30% בביטוח הרכב, כוכבית 8855. אז כמו שאתם רואים, הים היום נמוך מאוד, יש לנו גלים בגובה של 10 עד 15 סנטימטרים, הגובה הזה יישמר לאורך כל היום עם רוח מערבית עד צפון מערבית שתיכנס לקראת הצהריים. מחר יום שבת הים בעלייה החל משעות הבוקר, יתחיל נמוך, לקראת הצהריים כבר יהיה לנו גלים ובערב כבר יהיה גובה יותר משמעותי. יתחיל מסביבות ה-30 בבוקר ולקראת הערב אולי 40.5. ים לא מסודר, לא נקי עם רוח, אבל אי אפשר לגלוש. יום ראשון גם כן צפויים לנו גלים של סביבות ה-40, 40 פלוס. גם בשני ושלישי צפויים גלים דומים. לקראת רביעי הים אפילו עולה עוד, וצפויים גלים גם להמשך השבוע, חמישי ושישי. סך הכל נראה ששבוע הבא הולך להיות לנו שבוע מלא בגלים. תוסיפו לזה את העובדה שהמדוזות עזבו אותנו כמעט לגמרי, ויכול להיות לנו אחלה שבוע של גלים. נקווה גלים האלה לא יחזירו את המדוזות בחזרה, כמו שקרה בפעם הקודמת. זהו חברים, שיהיה לכולם אחלה סופה, שתהנו.